מעשה היה ברבי מאיר, שהיה יושב בבית המדרש ודורש. מתו שני בניו. התחיל בוכה, בניי, בניי. באותה שעה אמרה לו, ברוריה, רבי מאיר, כך אמרת לי, שאנו צריכים להחזיר הפיקדון לרבו. המדרש הזה כל כך קשה לי, לא מחזירים 6 מיליון פיקדונות, זה לא חפצים שמחזירים אותם. אנחנו מדברים עד עכשיו בשפה תיעודית, בשפה היסטורית. יש משהו ביום השואה שאתה מרגיש חרד ובודד. לא בכיתי בצפירה של יום הזיכרון לשואה אף פעם. ברחתי מזה. לא יכלתי להכיל את היום הזה. השנה הרגשתי שמתחולל משהו אחר. אני מרגיש שהשאלה מספר אחת זה מול מי עומדים, זפגענו מהקדוש ברוך הוא, וצריך לתת לזה מקום. הרי מה זה זיכרון? זה המקום הכי אינטימי של האדם, וכשהוא נפגש עם עצמו, אז הוא בוכה. מערכת היחסים הנכונה זה קודם כל לחוות את המכה. שתיקה, שוב, לא כחוסר נחמה, אלא כעמידה מול משהו שהוא גדול מאיתנו. להתחיל לגעת בדמעה הפנימית, לתת לרגשות, להתחיל להתפרץ. טעם טעם, מקצב מהיר, זה הכל. הגיע תורן של הרגליים לקבל תזכורת. הופ הופ, הן עולות ויורדות, משתלבות בתזמורת. תשתוק, אני לא מוכן שתזכיר את זה פה! תשתוק! יש כאילו תקופה שאתה מסתנף בתוך קופסה, אתה חושב שהעולם נגמר, והעולם ממשיך. סוכריות מנטה. כששאלתי את אמא על סבא שלה, היא אמרה, הוא חילק לנכדים סוכריות מנטה. ושתקה. סבא שלי מעביר לי משהו בשתיקה, כמו איזה אגרוף. אני הייתי רוצה שננסה לאט לאט לפתוח אותה, לפתוח קצת את היד הזאת, את השתיקה הזאת, ולהכניס אותה לחדר היום. להציע לסטודנטים גם לגעת בחומר הזה. להניח בשלוש. הזיכרון הוא לא קשור לעבר. יש זיכרון שהוא קשור למי אנחנו. לאדם שהוא זוכר, הוא ערני לנשמה שלו, הוא זוכר את עצמו. אנחנו מתמקדים יותר מדי על העבר. אתה אומר, דע מאין באת, וזהו. מי שעסוק יותר מדי בעבר הוא עבריין בעברית. טעם מתוק כזה וחריף כזה, פותח את כל מה שהיה סתום. לא לפחד לעמוד מול זה, להסתכל, להתבונן, לתת לכאב, להקות בנו. ולי נותר לדמיין את דודיי מפצחים בשיניהם, את שארית הממתק שנואשו למצוץ עד תום, בדיוק כמוני. לקחת את הרגשות האלו, ואז יש לך יום זיכרון שואה, שהוא אמיתי, לא משהו שמכתיבים לך. המשמעות נחמה זה לא מפסיקים עם הכאב, זה לא מפסיקים לבכות, להכיל את המוות ואת החיים ביחד. הרבה שנים ראיתי את השתיקה הזאת כאבן, אבל עכשיו אני רואה שזה יכול להיות שזה גרעין, שאפשר להצמיח מזה דברים. אני שומר לך סוכריה, הטעם של הבית. כל הזמן אני הולך אל הטעם הזה.